לאה בת 58, כבר 35 שנים שהיא עובדת בפס הייצור במפעל פניציה בדרום. אני לא יושבת במשרד ואני יש לי מזגן ואני במחשב וזה זה לא זה. זה 8 שעות על הרגליים, בקיץ חם, בחורף קר, מזיעים, מתלכלכים, לפעמים נחתכים מהזכוכיות, משבר זכוכית, ואנחנו שורדים, אנחנו עובדים כי אנחנו רוצים להתפרנס. בעוד 4 שנים, כשתהיה בת 62, היא אמורה לצאת לפנסיה. המחשבה שתיאלץ לעבוד שנתיים נוספות נראית לה היום כמו משימה בלתי אפשרית. זה טיפשי מי שהעלה את הרעיון הזה. לגיל 67, 64, זה המון. מה נשאר לנו? אותו מהעבודה לבית העלמין. לאה לא סתם מודאגת. היוזמה להעלאת גיל הפרישה לנשים ל-64 תפסה תאוצה השבוע עם פתיחת מושב הקיץ של הכנסת. ועדת השרים לענייני חקיקה החליטה שהנושא יידון בישיבת ראשי הקואליציה. ראש הממשלה הנחה את יועצו הכלכלי אבי שמחון לבחון את הנושא, ואילו שר האוצר ידון בשבוע הבא עם אנשי אגף התקציבים איך נכון להעלות את גיל הפרישה. ההצעה שעומדת נכון להיום על הפרק היא הצעתו של יושב ראש ועדת הכספים גפני, לפי הגיל הפרישה יעלה בהדרגה ב-10 פעימות, ונשים המועסקות במקצועות פיזיים שוחקים, כמו לאה למשל, יזכו להטבות. באגף התקציבים לא אוהבים את ההצעה בגלל עלותה, אך מעריכים שתאושר בקרוב בקריאה טרומית. הדיון על העלאת גיל הפרישה לא מתנהל בוואקום. לפני חג הפסח הודיעו בקרנות הפנסיה הוותיקות שבקרוב ייאלצו לקצץ בפנסיה של 260 אלף עמיתים ב-1,000 שקלים בשנה לגמלאי. ברגע שגיל פרישה לנשים לא עולה, נוצר גירעון בקרנות הפנסיה הוותיקות, והדרך היחידה שאני יכול לטפל בזה היא על ידי הפחתת זכויות לפנסיונרים. לממשלה יש כלים נוספים, הממשלה גם יכולה להזרים כסף, והממשלה גם יכולה להעלות את גיל פרישה כפי שנקבע מראש. בקרנות הוותיקות ממתינים כעת לראות מה יעשו הממשלה והכנסת. בינתיים, בסביבתו של שר האוצר אומרים כי הוא נחוש להשלים את המהלך להעלאת גיל הפרישה עוד במושב הכנסת הנוכחי.